תקשיבי, בואי נפשט. תקשיבי, תעצרי, תעצרי. את, את בן אדם. את בן אדם. ויש לך בראש מחשבה שמציקה לך. מחשבה מציקה לך, זאת מחשבה. איזה מחשבה? אני צריכה להיות אמא. אני צריכה להיות אמא. אני צריכה להיות אמא. עכשיו, אם היית במדבר, ולא היית פוגש את בני אדם, איכשהו נפל במדבר, גדלה שם. היה, את חושבת שאני מציק לך שאת לא אמא? מציק לך שאת לא שואל? אז אני אהיה שואל. אם היית במדבר, היה מציק, כשהיית ילדה בת 3, את היית בדיכאון מזה שאת לא אמא? מה זה אמא? לא יודעת מה זה, אבל יותר טוב שאני לא אמא, שהייתי אמא, נכון? אבל עכשיו נכנס לך בראש ג'וק, אני צריכה להיות אמא. אם לי זה, בשביל מה אני חיה? אם אין לי אמא, אז ברור למה אני חיה, נכון? קיצור, עובדו עלייך, ואת עכשיו, עם השיגעון, מאמרת את עצמך סתם על כלום. את לא קלטת שאת הולכת למות, ואת רוצה להשריש פה שורשים. אני לא עובד עליך, אני לא עובד עליך את עצמך. עכשיו, מותר לך להיות אמא, מותר לך לגדל ילדים, מותר לך לטייל, מותר לך לבנות, מותר לך הכל. מותר לך אפילו לבוא ולנסות לעזור לאנשים, אפילו זה מותר לך. אבל אל תהיה לחוצה מזה, אז יהיה הפוך, מה קרה? אז תמותי בלי ילדים, מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה הסיפור? אז לא יזכרו איך קוראים לך, מה קרה? אז במצבה אף אחד לא יבוא, יהיה מצבה בודדה. מאוד מפריע. מה אתה פרט לך? יפה. זה לא חשוב לך להביא ילדים. את רק לא רוצה להתבודדת שתהי זקנה? זה מה שאת לא רוצה? לא, אני לא רוצה... למה את צריכה ילדים? אני רוצה לזכות בנתינה היומית הזאת. יפה, תתעסקי בנתינה. לכי, ממחר... אז איפה יותר? אז תעשי למה? אז תמציא ילד. קודם כל, את יכולה להמציא ילד. מה, את צריכה רכושנות? אבל אני יכולה להביא משהו. אז למה את לא מבינה? אני אמרת לך שנרשמתי אז אני לא מבין, כרגע, חסר כרגע, אבל את אומרת שכרגע חובה חיסרון, חיסרון, נכון? חיסרון שזה לא בדרך שרציתי שזה קורה. מה אכפת לך באיזה דרך זה קורה? אני רציתי לאכול ולקנות במכולת שם. הלכתי לסגור, קניתי שם. אני בתיכון, אני תכנתי לאכול, אבל לקנות את זה משם. מה אכפת לך איפה קנית את האוכל? את משקר את עצמך במשהו. מה זה, מה אכפת לך איך רחבת את הילדים? יש את בניינית שמכיר את אבא שלו, לא בניינית שלו, יש לו ילדה. זה סיפור חדש עכשיו, ולמה חשוב לך שלא יכיר את אבא שלו? את מכירה את אבא שלך? אבא שלך לא מכיר את אבא את עצמו. נכון. נו, את עצמך את מכירה? כמה שאפשר, אז הוא הכיר את אבא שלו, כמה שאפשר. את תגידי לו, אתה דמיין מישהו שיש לו שתי ידיים, שתי עיניים, שיניים, ראש? דמיין. אין לו כנפיים? שהוא מענק שיש שני. לא, אז תסבירי, זאת אומרת שאת לא מוטרדת מזה שאין לך ילדים, את מוטרדת מזה שכשיהיו לך ילדים הם לא ידעו מי אבא שלהם. והדרך שבה אני הולכת לצלם. לא, וזה גם לא הדרך מטרידה אותך. מטריד אותך שאת לא חושבת שתשיגי את התכלית שאת רוצה. זאת אומרת, אני רוצה להשיג ילדים ולגדל אותם במבנה משפחתי מסוים, ואני חושבת שנגדל אותם במשפחתי אחר, נכון? כן. אז תדייקי, לא מטריד אותך שאת לא אימא. לא מטריד אותך הדרך, מטריד אותך שאת לא תהיה אימא כשיש לה בן זוג, לא, מטריד אותך שמטריד אותך, את כאילו לא רוצה להיות אימא של ילד שלא יודע מי אבא שלו. אז מה זה שונה מה שאמרת? לא, כי את אמרת קודם, כי אף אחד פה לא הבין מה אמרת. כי את קודם היינו בטוחים שאת פשוט אולי לא יכולה להביא ילדים, לכן את בדיכאון. לא, לא, ואחר כך... בסדר, אז צריך לדעת להסביר, צריך להגיד. אני הולכת להביא ילדים, אלא מה, שאני לא, אז מה מטריד אותי? מטריד אותי שהילדים שלי כנראה לא ידעו מי אבא שלהם. זה מה שמטריד אותך, נכון? זה מה שהתכוונת. עכשיו נתחיל, לא, זה גם לא הדרך. למה? כי זה לא משנה הדרך, כי משנה מה שבסוף קורה, מה אכפת לך מה בדרך, ואם הדרך הייתה אותו דרך, הם כן יודעים מי אבא שלהם. זה רק מפריע לך? לא, העיקר שהם בסוף יודעים מי אבא שלהם, נכון? נכון? אם הם בסוף עדים מי אבא שלהם, מה מטריד אותך? שמה יקרה? מה את לא רוצה שיקרה? או מה את כן רוצה שיקרה? אני הייתי רוצה להיות אמא לילד שאבא שלו נמצא בתמונה. נכון. ולמה את רוצה? ומה את לא רוצה שיקרה? את לא רוצה להיות אמא לילד שאבא שלו בתמונה. אבא שלו מטריד אותך.
זה ההיפוך שלו, זה לא מסובך, זה ההיפוך. מה זה מטריד אותך, לא הבנתי? כלפי, ילד זה מנוכר או כלפייך? זה סיפור אחר, זה לא קשור לילד. נכון, זה אולי קשור לזוגיות. נכון? כן, כנראה. לא, אבל בואי לא נעבד עכשיו. אנחנו חייבים משהו אחד ולהתמקד איתו, לא לקפוץ. יש פה שני היבטים. היבט אחד, למה אני לבד? גם אלוהים לבד, תראי מרוב שיהיה מעשר. מה את חושבת? תראי, זאת אומרת, אם תהיה לבד כל כך הרבה זמן, תראי גם תעשה בזה. עכשיו תקשיב. בגלל זה רשבתי את זה, גם יודעת למה אני לבד. לא, אבל את לא יודעת למה רע לך מזה שאת לבד. אני לא בטוח שזה יקרה. את הבנת מה אמרתי? אני לא יודעת. למה רע לך מזה שאני לבד? את תהיה יותר שמחה אם תהיה ביחד. אני לא יודעת, ניסיתי את זה. לא, לא, לא. אם תהיה הקוסם מארץ עוץ ואת הסבור, יצרת את מי שרצית ותהיה איתו. את תהיה יותר מאושרת. אז למה זה חסר לך? תראי, אני לא יודע, אם אני אהיה שואל, אני לא יודע אם אני יותר מאושר. לכן, אני לא בדיכאון, זה שאני לא שואל. אבל אנחנו עוברים נושא, בואי נתמקד על הילד, בסדר? תסתכלי, אמר בהתחלה, אחד זה האימהות, השני זה הזוגיות. בואי נלך על, את מבינה אותי? אנחנו צריכים אחד ולהתמקד בו, לא לקפוץ. בואי נלך על האימהות. מה אמרת? אני, בואי תגידי, אני לא רוצה להיות אימא של ילד שלא יודע מי אבא שלו. זו אמירה נכונה. רוצה לתקן אותה? או שאת מזדהה איתה? יפה. למה את לא רוצה שהילד שלך לא ידע מי אבא שלו? מה מטריד אותך? יש מלא ילדים שאומרים, איזה כיף שאני לא יודע מי אבא שלי. אם אתה יודע מי אבא שלי, אולי הייתי מתאכזב. יותר טוב, לא יודע. אין ציפיות. שאלה שמטרידים על אבא שלי. כן, זהו, ואז כאלה אומרים, חבל שהכרתי אותך בכלל, אני חושב שלא הייתי מכיר אותך, אני חושב שהייתי יתום בכלל, אני חושב שלא הייתי נולד. יפה, אז אני רוצה שתסבירי לי, למה את נאחזת, תרגדי, למה את כרגע נאחזת ברצון, אני רוצה שהוא ידע מי אבא שלו. האם את נאחזת ברצון הזה, או שאת מבטא? למה? כי אם הוא ידע מי אבא שלו אז, אם לא אז, ואני רוצה את זה ולא את זה. מה את רוצה כל כך? אני חושבת שאם הוא ידע מאבא שלו, מה זה ידע? לא רק ידע, אלא... אז אנחנו לא צריכים שהוא ידע מאבא שלו, אנחנו צריכים שהוא יגדל עם אבא. זאת אומרת שאם תביא ילד, והוא לא ידע מאבא שלו, אבל תכירי מישהו שיגדל אותו כמו אבא, אז פתרנו את הבעיה, נכון? זאת האמת. ודבר נוסף, רגע, ועוד אופציה, רגע, ועוד אופציה נוספת, אם תביא ילד שלא ידע מי אבא שלו, ולא תהיה בזוגיות, אף על פי כן יכול להיות שתהיה בדמותה חיצונית. יכול להיות שהוא יכיר מישהו, יכול להיות שבגיל מסוים, הוא יכיר מישהו, איזה דמות רוחנית, איזה מישהו, והוא יהיה אבא שלו. במובן הרבה יותר טוב מאבא שלו, נכון? אבא רוחני, יכול להיות שבגיל מסוים יהיה לו אבא רוחני והוא ילך אחריו והוא ילמד את ספריו ואולי אפילו יהיה חייב לתקשר איתו וזה גם יכול להיות, מה? אני יכול להגיד לך בבדות שיש למרות שאני אומר לך אחד הצרות הכי גדולות בעולם אחד הצרות הכי גדולות זה שיש שני הורים, אפילו שניים אפילו אחד יותר מדי כי אם אין לך דמות אב, את יודעת מה קורה אם אין לך דמות אב? אתה הופך להיות אבא של עצמך שביל זה, כשיש חלמות אב, נכון, אם נחזור לשיעור התנך. דוד המלך, זרקו אותו בגיל צעיר מהבית. לא היה לו דמות אב, נידעו אותו. מה עצמנו? דוד המלך. משה רבנו, לא היה לו דמות אב, היה לו דמות אב פרעה. איזה מי אבא שלו? הוא לא יודע כלום בעיקרון. מי עצמנו? משה. כשאין לך דמות אב, הרבה פעמים זה יותר טוב, כי אתה לוקח אחריות על עצמך. נכון שזה יותר קשה, אבל אז אתה גם חי כמו אדם בוגר, אבל אם יש לך דמות אב, אתה נשאר לוזר. אבא שלי, אבא שלי יעזור, אבא שלך יעזור, בסוף הוא מת, אתה נשאר מבוגר לילד. מסכימה איתם לזה? את כאילו נאחזת... לא, את תבדקי, לא, את נאחזת, הוא צריך דמות, אבל תשים את זה בשבילך כטיפ. אולי אני נאחזת למשהו בעבר שלי, אני רציתי אבא, ועד היום אני מרגישה שחסר לי אבא, ולכן אני לא רוצה שהוא יחסר לו אבא. וחביב, תחיסון. שיהיה בזה משהו טוב.
נכון, אבל אם לא היה לך אבא, יכול להיות שגם זה היה טוב, אחר, נכון? מה, כל מי שלא היה לו אבא, לא היה לו חיים יפים? אני מכיר, הרי שני יהודים, שיכול להיות שיש לך אבא וזה רע, יכול להיות שיש לך אבא וזה טוב, יכול להיות שני יהודים, נכון? אני מכיר צדדים שאבא זה משהו ממש טוב. אנחנו מסכימים? אני רגע רוצה להגיד לך משהו, תקשיבי, כשאת מעלה בעיה או שאלה, סדר, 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 תפתחי שם את זה. תביא, סב שני. יש גם בזה אם היא רוצה. סדר, תביא, תארגן, בלי דיבורים, פשוט תארגן. תסתכלי, כשאת מעלה שאלה בשבילך, כשאת חושבת לעצמך על דברים, תמיד תדייקי במחשבות. אל תגידי, האימהות, כי זה לא הנושא של האימהות. אל תגידי, אל תגידי, אני רוצה שהוא ידע מי אבא שלו, אל תגידי, אני רוצה שהוא ידע מי אבא שלו, כי זה לא מה שחשוב. תגידי, אני רוצה שתהיה לו דמות אב. כי זה מה שמציג לך. כאילו, תגידי בדיוק את הנקודה. מסכימה איתי למה שאני אומר עכשיו? עכשיו נתחיל מההתחלה. אני רוצה שהילד שלי תהיה דמות אב. נכון? ומתסכל אותי שאני לא חושבת שתהיה לו דמות אב, נכון? למה את רוצה שתהיה לו דמות אב? כשיודעים מה הנקודה, אז אפשר להסתכל עליה. אבל כשמדברים באופן ארטילאי כזה, כן, למה? אני אומרת, זה רק מניסיון חיים שלי, אני לא השלחתי את כל העבודות, לא... תהיה, תמיד. לא משנה, תמתין, תמתין. דבר איתי, דרכי. מה? אוקיי, אולי, אני לא יודע אם אמרתם את זה, אולי חסר לאבא? לא, אמרנו כבר, אמרנו את האופציה. דברי איתי, יאללה, דברי. אני אמרת, נערך לי מסער שלי, שבשבילי זה היה... היה לי טוב כילדה, שהיה לי אמא ואבא, זה שני דברים שונים. את היום מאושרת? ככה. את יודעת למה את ככה ככה ולא מאושרת לגמרי? סליחה. יאללה, דמות אבא. כי בגיל צעיר עשו לך פוצי מוצי, ועכשיו לא התבדרת. אולי גם בגלל זה, את בלי זוגיות. כי אתה עדיין מחפשת, כי אתה מחפשת את האב, כי לא למדת לקחת אחריות. אנחנו יכולים לקחת גם את כל הצרות שלך בחיים היום, ולהראות לך שרק בגלל שאת אבא, רק בגלל זה את בצרות. ואני צודק שאנחנו יכולים, אני לא אומר שבאמת זה בגללו. אבל אם נרצה, נוכל את כל הבעיות שלך בחיים להפיל על אבא שלך, נכון? אפשר להפיל על אבא. נכון. ולכן, זה נכון שזה שהיה לך אבא זה היה מאוד נחמד. אפילו ראיתי ילדים שלא להם אבא והרגישו מאוד בודדים. ובצד שני, תסתכלי בפרספקטיבה רחבה יותר, אותם ילדים שלא היה להם אבא, הרבה פעמים החיים שלהם הובילו אותם להיות אותם בוגרים. אז הם הרוויחו מצדדים אחרים. נכון או לא נכון עובדתית? יכול להיות. למה יכול להיות עובדתי? אני חושבת שאני חושבת שאני בסדר כמו בוגרים. נו, ואם אבא או בלי אבא? אם אבא או בלי אבא? בלי דמותם. יפה, יפה, מה זה בעצם הרי לך? מה זה בעצם הרי לך? וזה בזכות זה שלא קרה לך, מה? הייתה זכות שלו, את הזכרונות. האם את מסכימה איתי? שלכל דבר יש חיסרון ויתרון. מסכימה איתי? זאת אומרת שכל יתרון שתביא לי בדמותם יש לו חיסרון. את באמת מסכימה איתי? כן, זה. אם כן, אז מה זה משנה לך אם הילד שלך תהיה דמותם או לא תהיה דמותם? אם תהיה לדמות אב, יהיה לו יתרונות מסוים וחיסרונות מסוימים. ואם לא תהיה לדמות אב, יהיה לו יתרונות מסוים וחיסרונות. אם היית שואל אותי אם הייתי רוצה לגדול בלי אבא בכלל, אחרי שכבר גדלתי מה, הייתי אומרת לך שלא. יש מלא אנשים שאומרים לך שכן, אבל אנחנו לא מדברים עלייך, אנחנו מדברים עכשיו, תקשיבי. אני לא רוצה שאני מדברת מהחבר שלי. אבל את לא יודעת איך היא גדלה את כל החיים מחדש. אם עכשיו היו לוקחים לך את אבא בגיל אפס, נגיד היית נולדת, אבא שלך מת, אחרי שהיית שלך נכנסה להיריון, מת. בסדר? נגיד, לא בטוח שהחיים שלך היו רעים. יכול להיות שהם היו מאושרים, יכול להיות שהיית מתפתחת יותר לכיוונים אחרים. אני גם חשבתי על זה שיכול להיות שטוב שהוא נפטר, שהיית צעירה יותר, מה זה טוב? כאילו, חבל, אבל יכול להיות שאם הוא היה נמצא בחיים שלי, הייתי מגיעה גם למקומות אחרים. נכון. גם פחות טובים, נכון. אבל זה רק יכול להיות. נכון, אבל בגלל שאי אפשר לדעת... אבל זה הייתי מוכנה לבטל, שלא יהיה אבא. לא, לא, את לא מבטלת מלכתחילה. אבל אם אין, אז אין. אני לא אמרתי לך מלכתחילה, אני אחפש עכשיו שכל הילדים בעולם יגדלו בלי דמות אב. לא אמרתי לך את זה. אבל אם זה המצב, אז זה המצב. כאילו, מה נתפס לך בראש? אני צריכה שיהיו לו דמות אב. אז לא יהיו לו דמות אב, אז מה קרה?
את יודעת בתנך, איך כתוב, על כן יעזוב איש. את אביו ואת אמו, זאת אומרת, מה המחסום הראשון שיש לך בחיים, לפני הזוגיות, לפני הזוגיות? אבא ואמא. זה ממש ככה. נכון. ואם הוא אפילו לא ממש, זה ממש ככה. ממש. ולמה הוא אומר את זה רק עכשיו, רק בגיל הזה? כן, עוד מותר. אבל אם הלאה הרבה יותר טוב, הוא לא אומר את זה גם עכשיו. בהיפוך, בהיפוך. טוב, מה הבנת? אני גם לא רוצה לו, מה הבנת? זה לא משנה, אם... זה משנה, אבל זה משנה גם הפוך. כן. יש בזה יתרון ויש בזה חסרונות. את מוכנה להכיר בכך, זאת אמת או שקר? זה אמת או שקר? האם זה נכון? כאילו, אל תאמיני. זה נכון באמת שיש בזה יתרונות או חסרונות? זה נכון. יפה, אז אם את מבינה את זה. אז עדיין אין בעיה. זה לא רק שאין בעיה, בואי נראה, מצד אחד, אז אין בעיה. לא יהיה עוד מוטב, לא יהיה עוד מוטב. מצד שני, תמיד יש בעיה. כי אם הלא דמותה ויש חסרונות, ואם הלא דמותה ויש חסרונות. מצד אחד, תמיד יש, תמיד זה טוב. כי אם אין דמותה זה טוב, ואם יש דמותה זה טוב. מצד שני, זה שני אמרה. מצד אחד שני הם טוב, מצד שני שני אמרה. אנחנו מסכימים, ומצד שלישי זה לא משנה בכלל. מצד אחד, אם הלא דמותה הוא היה אומלל, ואם הלא דמותה הוא גם היה אומלל. בכל מקרה הוא היה אומלל, לא תתעלי. מצד נוסף, אם יהיה לו דמות אב, יהיה לזה יתרונות, ואם יהיה לזה דמות אב, הוא גם יהיה לזה יתרונות. אל תדאגי, לא משנה מה יקרה, הוא יהיה גם מאושר חלקית. בכל מקרה הוא ימצא את עצמו איכשהו. במצב שלישי, מה זה משנה? יש לו דמות אב, אין לו דמות אב. דמות אב, תגידי, הולך לבית קברות, תבחר מי אתה רוצה. זה אבא שלי. אני אגיד לך מה זאת אומרת, אבל אני לא רוצה להיות איתו. תגידי, תקשיב, כולם נהיים מצורים בתי שם. כאילו, מה זה קשקוש הזה, דמות אב? מה זה דמות אב? דמות אב זה מישהו שיכול... הדמות אב נמצאת בתוכו. הוא נמצא את הדמות אב בתוכו. היא הדמות אב שלה, זה הכספומט. אבל למה היא בגיל שלה עדיין צריכה את הדמות אב של הכספומט? כי היה לה אב. אם בגיל אפס הוא זורקים אותה לדמות אב שייתן לה כסף, אז אולי בגיל הזה לא הייתה צריכה דמות אב שייתן לה כסף. והיא אחר כך תשב ותסביר לך למה הכוונה.